מושית כשאת אוכלת. את לא. כמו תינוק. אז לא מסתכל שלה. טעים? כמה סיפרת? 2. אומייגד, טעים. 100. יואו, היא קלה. אומייגד, זה טעים. אני פוגרת. אמרתי או לא אמרתי? מה אתן עושות? אתן באות להרוס את הקפה? לא, כאילו, שישאר שם, תרימי, רותם. כן, אני אעשה את זה. כן, נו, נועה, טעים? נראה לי לא, זה בת. לא, זה היה בן, זה בן. זה בן, זה בן. זו בת. זה בן, גם אני בהתחלה שזה בן, ראיתי את הפרצוף. תראו איזה גבוה, הוא יותר מהבן. אוי, זה בת. העומר הפיצי הזה היה בגובה שלנו? כן, הוא היה בגובה שלכם, הוא נראה מה זה קטן. כזה אפשר לבוא ולמעוך אותו. כן, בגיטרה בחנות האפלה. שאלתי אותו בן כמה? בן 23. נראה בן איזה 30. הוא היה בן 23? בן כמה היה לו? 28? כן. נכון. אנחנו עושות את אותו הסרט בחנוכה.